הגות נרף שבס, ברוך השם, אנחנו נמצאים בבית ישראל. מאיר, שלום עליכם. עליכם שולם. עליכם שלום, זה כמה הרבה זמן. הרבה זמן, חדש יומנו כקדם. בדיוק, אבל... לבשורים ומלוכים ביד השם. מקווה שנמשיך. נמשיך. אוי. אז היום זה היורצייט של הקליוקר. מה אתה אומר? מה אתה אומר? הקליוקר מאוד מאוד באמת בפרשה הזאת מדבר הרבה, נראה לי זה הפרשה הזאת. על תקיא הארץ אתכם, כל מה שזה. אני ראיתי שם. כן, הוא מעריך מאוד שם בעניין. אנחנו צריכים הרבה ישועות. איך לעכל, שלא להקיא. כן. אוקיי. היום זה גם כן היורצייט של עזרא, בן רפואה מרדכי מלכי, ויש יצחק בן שמואל הרבי. אז אני רוצה להתחיל עם התהילים, למה? כי כל זמן יש לנו זוגז, תהילים זוגז, נשכן שיבישז. אבל עכשיו אני מצאתי אחד. שיבישר. תשמע, פרק ט"ז. פרק ט"ז. מכתום לדוד, שוימרני אל כי חוסי סיבוך, אומרת אדוני אותו, תויבוסי בעל הולכו, לקדושים אשר בארץ הימו, ואדירי כל חפצי בום, ירבו עצמי סום אחר, אורו, בלסיך נזכיהם מדום, ובלסו אס שמוי סום על ספוסוי. אדוני מנוס חלקי וחויסי, עתו תוימיך גוירולי, חבולים נופלו לי בנעימים, אף נחלוס שופרו פולוי. אבורך אדוני אשר יעצוני, אף לילויס ישרוני חילסוי. שיביסי אדוני לנגדי סומית, כי ממיני בעל אמוית. לא כן שמח ליבי, ויוגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח, כי לא יסעזב נפשי לשאול, לא יסיתן חסידכו לרעוס שוחס. תודיעני אוירח חיים, סבב שמחוס את פניכו, נעימויס בימינכו נצח. קראתי את התפילין בגלל שלא יהיה לצונוס, אבל הוא עובד בחברה קדישא. זה הבעיה. יכול להיות. יכול להיות. נו, חיינו כל בית ישראל, חיינו כל בית ישראל, הנסוני בצורו, הצורו ובשוויון, עומדים בין בים ובין ביבשו, המקום ירחם, רחם עליהם, יוציאם מצורו, לרווחה ומאפלו לאורו, ומשיעבוד לגאולו אשתו, והגולו ובזמן קוראים ונאמר אמן. אז על הפרשה, מהחופץ חיים, לא סיכם, לא סיתו, אז בני עמך. אין לו לאדם, והסרע עם החברה שלא עשו עם הטובה. או לא הלבו למוס קדומה. כי מסתמה, לא נקסוב מעש השם יסברך, הטובה הזו אצלו. ויעוין ברש"י על הכוסף, וזה ביאר רבנו ביומא כ"ג על עניין הקימה ונטירה. וגוין אחד היה ממשיל את זה משל. לאחד שצריך לאיש ששמו ראובן. ושאל אנשים איפה הוא יכול למצוא את ראובן? וענו לו שבמקום פלוני נמצא קיבוץ אנשים, אולי ישנו בבניהם. וילך שם לדרוש עליו ולא נמצא שם ראובן. האם יעלה על דעתו לישראל על כל אחד מהנוסעים שם? למה שמו שמעון או לוי ולא ראובן? אלא עליו ללכת למקום אחר לבקש את ראובן האמיתי. כן הדבר הזה. למה לא
לישראל על איש שאינו רוצה למלוס בקשוסו, אחרי שאין זה האיש שיורצן השם יסברך עליו להטיב עמו. 8? עליו ללכת לבקש את הטובה ממי שנגזר עליו להיטיב עמו. אשרי אנוש יצר זה תומי מחשבת כל מרוס ובחי בפרוטים במסחורב. ליבו יהיה בור ושולם לא סעלה כי נעשו על אחרים ולא ימקום ולא ייתר. אז גם כן שואלים למה לא סיכום, אבל כתוב אל מקום השם. אז מה פירוש? אז ראיתי העיקר שנדע שהנקמה זה יבוא מהקדוש ברוך הוא, השם ינקום דמו. אבל אצלנו לא צריכים לעשות נקמה. מה הפשט בזה? הפשט בזה שהקדוש זה מידה טובה או מידה לא טובה? זה מידה לא טובה, אבל שיודע שהקדוש ברוך הוא בעצמו יעשה את המלאכה. אז אני אגיד לך מה שחשבתי היום ביום שישי בשבוס, בשיר של יום. גאוס לובש. גיא וזה מידה טובה? לא. לא. גאוס לובש. גאוס לובש. זה בתור לבוש, זה לא בחפצה. מסתום גם פה הפשט. הקדוש ברוך הוא לובש נקומו. נראה לי אפילו יש פסוק כזה. ברוך הוא יודע להשתמש במידס שהן לא מידות טובות בתור לבוש. זה אנחנו לא יכולים. אצלנו. זה מה שחשבתי היום בשיר של יום. האמת זה מהקויסל. האמת שכל זה לא ממני. האמת זה לא ממך. זה מהקויסל. מהקויסל. כן. מהקויסל. יש מהחלומות לפעמים. אבל זה יש לכל מידה. בכל מידה יש את הצד, לבוא בך. שני קצוות, שני קצוות. יש הרי יש הטוב, יש וצד נקמה, לכאורה. זה יותר גרוע מגייבה? לא עושים ציונים, 30%, אדוני, אנחנו... זה בפונביץ' אולי, בחבר'ה. אין לנו, בפונוביץ' אין לנו גייבה, רק הנובה. כן. אין לנו גייבה. לפי הקפלוץ', אצלנו ברסלונה, אז אני לא יודע איפה, מה שיש לכם. העיקר, אתה יודע שהיה אחד שהלך לחנות, וכל היום היה לובש, היה מנס, כל מיני כובעים. אז שאלו אותו, מה? זה לוקח כל כך זמן. אמר, כסר תירה. כסר תירה. כסר תירה. העיקר. אוקיי, הכלי יקר. נדבר קצת עליו. האמת, כשאתה רוצה דבר תורה לא קצר, אז כלי יקר. לא יוצא. לא יוצא. שלמה אפרים בן רב אהרון נולד ב-1550 בעיר לונצ'יץ שבפולין, ונפטר בזין העיר, שזה היום, ב-1619 נטמן בפראג. השם שלמה הוסיפו לו בזקנותו בהיותו חולה. בצירוסו למד רב שלמה אפרים אצל המרשל, ים של שלמה. אחר כך עבר ללבוב. המאורי פראג, שנפטר ב-1609, התפטר מתפקידו בגיל 92, ובשנת 1604, ומאז כהן רב שלמה אפרים כרבה של פראג. רב שלמה אפרים הצטיין במיוחד כדרשן, והיה סוחף את הלבבות. סוחף את הלבבות. השומעים בשילוב וחיבור הרבים. הגענו למקום, אז נמשיך את השיעור. ונגיד רב מאיר, גוטן שבת. שבת, שוס טייבס. שוס נחמוס. אמן.
Yeah. Kedoshim to you. This is a good zach. Okay. Chevra. Steig. Steig. Okay. Shkayach Gadol. Oy. לחיים. Chaim Tov Shalom. כל טוב, גוד שבס. Good Shabbos. Okay. We continue this year. And okay, the weather is glorious. It's a Kavod Shabbos Kodesh. There's such a thing as having Oneg Shabbos just by being outside. The mikveh, the not water of the avir of Yerushalayim. Okay, and we want to wish refuah shlema to all our cholim, and we're going to continue learning about Kli Yakar. Okay, as we get to our destination very soon. Okay. Very good. Okay, so we Huaya Ragish. We're talking about the Rav Shlomo Ephraim, the Kli Yakar, לשאלות החברתיות והתמקד במיוחד בתיקון ההנהגה הציבורית. הדבר מתפדה גם בפירוש לתורה. למשל, לגבי שליחת המרגלים על ידי משה רבינו, מתייחס הכלי יקר לעובדה שהשם אמר למשה, שלח לך אנשים. מה הכוונה לך? הוא כותב, שלח לך אנשים דווקא, אתה תחזה ברוח הקודש עם אנשים כשרים ראויים לשליחה זו. כי רוב העולם תולים באנשים חניפים המראים את עצמם כשרים. על כן אמר לך אנשים, דווקא אותם שהם בעיניך אנשים חשובים ולא אותם שהם אנשים בעיני זולתך. כי אולי אין תוכם כבורם. הכלי יקר מזהיר את הקורא שלו להתייחס לאנשים לפי מעמדם בחברה, כיוון שאין זה מאיר בהכרח על קישורים אמיתיים. אוקיי, את הכלי יקר חיבר את האור החיים, חוץ מהכלי יקר על התורה, עיר גיבורים, עוללות אפרים, עמודי 6, ספסי דס, רבובוס אפרים. אוקיי, על הפרשה אחרי מוס, הכלי יקר מביא, דבר אל אהרון אחיך. מה רע להזכיר כאן האחווה, שהוא אחיך? אלא אמר לך שלא יסמוך אהרון על האחווה לומר שלא ימוס בבוא אל הקודש בזכותו של משה אחיו, כדי שלא יהיה נאכל חצי בשורו, כמו שפירוש בפרשת בעלותך, ויאכל חצי בשורו, על כן בעניין של מרים, על כן אמר אף על פי שהוא אחיך, מכל מקום אל יסמוך על זה כלום. אוקיי, עד כאן היורצייט של כלי יקר. אז אנחנו, זה היורצייט גם כן של עזרא בן רפואל מרדכי מלכי, שנולד ב-1710 ונפטר ב-1768, נולד בצפת. ב-1749 נשלח כשדר שיח דרבנן בטורקיה. ב-1752 הגיע לעיר רודוס, היה רב בידן, וחיבר מלכי קדוש, שמן למור, בין 7 עיניים. אוקיי,
אוקיי, יש היום גם כן יורצייט של יצחק בן שמואל אדרבי, שנולד ב-1520 ונפטר ב-1577, נולד בסלוניקה, טורקיה, למד עם שמואל דימדינה בצירותו, היה רב בלישבון, ואחר כך ב-1549 רב בקהילות שולם בסלוניקה. הוא חיבר דברי ריבות ודברי שולם ודרושס. אוקיי, עד כאן היורצייטים. צריכים להזכיר את החולים. יש לנו את החולים בזכותם אנחנו לומדים את התורה. היום יעקב בן דבורה, יואל דוד בן שרה רוזו, אברהם יצחק בן סימה, ריין בן שגית, מתנאל בן סיביה, ירדן בן יאללה, יונתן חיים בן חמדה, נתנאל אברהם בן חיים שמחה, עודד אפרים בן ויvian, חיים עידו בן ענבל, רועי חיים בן מירב, אברהם רפואל בן ענת, חיים דניאל בן הודיה, איתי בן סיגל, יוסף בן חנה, דוד בן זיווה, ארן רפואל בן אלכה, ניקו בן קרינה יהודיס, איתי רפואל בן רותם, יהונתן בן דימה, שלמה יצחק בן רחל, אליה בן רבית, דוד בן חיה, יוסף בן שושנה, דוד מיכאל בן חנה, רועי בן תרולי, אלעזר יעקב בן שושנה, מנחם דוד חי בן מרים, משה חיים בן קרן, דני בן יבגלה, דוד בן יופר, עמית בן יבל, אורי בן אורנית, הרים בן אורנית, אור בן רפואל. אוקיי, רפואה שלמה לכולם. אוקיי, עכשיו נמשיך בלימוד של נדחי ישראל, החפץ חיים, היום זין אייר, ואנחנו עוד לומדים את העובס מלאכס מחבה, to extinguish, ומבעיר, to kindle. אבל לחל שבס בשום מלאכה דרייסה בשביל הצולה כגון, חופרן בקרקע, talking about if there's a fire, יש אש. אם זה העניין של הצולת נפושס, אז יש כל מיני היתרים, אבל אם לחפור בקרקע כדי להטמין את הכסף או משהו כזה, כל מקראי גבנה זה אסור. עכשיו, סעיף קטן בייז, מותר לקרוא לנחרים, לומר להם, כל המחבה אינו מפסיד. You know, in other words, if you had some Gentile and you told them, listen, you won't lose out if you take out, you extinguish this fire. Scharo. Vafilu anachim hamuskorim, even if they're employed by him, atzlo mutar la'anichim la'chabos. You can, as long as you don't tell them specifically to do it, but if they're on their own, they know that it should be done, it's okay. Avol katan. Yodea denicha la'aviv. However, if you have a minor, someone who's not bar mitzvah yet, and he's willing to put out the fire because he knows his father would have gained by it, asur, la'niach lichbos. You can't let him do it. You have to teach him Shmiras Shabbos. Small paragraph Gimel. Ner dolek, o nitzotzis shenaflu al shulchan. If the fire is on the table, or sparks go on the table, mutar l'nayar shulchan, you could shake the shulchan to get rid of the fire, rak shelo yechavim lechbos, but you should not have in mind to extinguish. The im efshar aydei nachri. However, the best thing is if you have a Gentile, lo yasi Yisrael, you should not do it. Avol ner shemen asur l'naros shari mechabe. You got to be careful if you have a candle, something that's made out of wax. If you shake it, it's going to blow out, and that would be a form of mechabe, and that would be asur. Small paragraph dalit asur liftoach deles morning cheskel. O chalon neged ner
You can't open up a door or a window which has a wind near a candle, shehu korov lahem, which is near them, shem yichben ruach, because a good chance that by opening the door there'll be a wind and it'll blow out the candle. Afilu ein dolek shehu korov lahem, afilu ein ruach klal, afilu ein ruach, even if there's no breeze at all. The p'tiach hasdelas korem ruach. Just by opening of the door, you create a fan effect, and it could blow it out. Ki yadua avol mutar lizkor delet ochalon, but closing the door is different. En mechabe, it doesn't extinguish mavir, it doesn't cause a kindling. Upshita the osur liftoch delet ochalon. Kishemedura shel eitzim korov lahem afilu ein sham ela ruach mitzuya. And of course, it's a person should not open up a door near a bonfire, because it would, the mavir, the medura, because it would make and flames. Because zera shema yiftach petach ruach. And surely, if it is ruach shein matzuya, it will definitely cause the conflagration. Small paragraph A. Osur listom pi hatanor. You can't stop up the stove. Kishyesh eish betocho. If you have its fire is in it. Because by stopping it up, you're going to cause the fire to go out. V'chein osur needs oxygen. V'chein osur levatcho mipnei shemaviron. And if you take out a stopper, you're going to only cause it to get worse and becomes kindle, and that's a form of mavir. Shemen. Okay. Asur likros ola'ayin ezudav ner. You can't read something before the fire. Shel shemen v'afilo ner gavoa, even if the candle is all the way up. Shema yita, because maybe you can't read properly and you're going to start moving the ner and perhaps put it out. Ner shel shaiva v'chelev ha'olam noag al heter. However, there are people who are matir when it's oil, then by leaning it to the left, you take the oil away from the wick, and that's a form of extinguishing. But if you have a wax candle and out of fat, you can use it because of a lamp, because you're not going to affect it by turning it to the side. But a lamp shel chelev. But if you have nearly the asur diyesh l'chush by the shemiyatev. Okay. Again. Now we get to the next of malacha, the last one of the malachos. It's the 39th, and it's a hamotzi, to take out, carrying. Dalar Rishuyas l'Shabbos. There are 4 domains on Shabbos. 1, Rishus Rabim. 2, the public domain. Second, Rishus Yachid, the private domain. Carmelis is one that has no properties at all. It's not a Rishus Rabim and it's not a Rishus Yachid. It's a neutral. And then there's a Makom Patur, a place, a domain which is exempt, where whatever you do, you will be patur. Okay, let's discuss this mamotzi. Ezel Rishus Harabim. So, what is the definition of Rishus Harabim? Makom shurachav tezayim b'amas. It's got a width of 16 amas, 16 by 16. Kishvakim shviros v'afilu yesh chom le'ir. Masharim, Chovanim, Zeh Keneged Zeh, Vein Adlosus, Nealolos, Balayla, Okol, Amavuos,
הפתוחים לשוק זה, כולם נקראים רשוס רבים. אף על פי שמזכרים אחר כך, even if later on it gets shortened less than the shear, it's still called reshus rabim. וכן, הדורכים שעוברים בהם מעיר לעיר, רחמים שזהו, and a highway that goes from one city to the other, which has 16 amas wide, that's a reshus rabim. The avir reshus rabim, the atmosphere of the reshus rabim, ein rak ad yutvachim, it's not only up to 10 tvachim, but avalamala all the way up. May tvachim havi makom mala. Sorry, avalamala mi tvachim. If you go above 10 tvachim, havi makom tur. That's where it's a makom tur. Aval im noatz kana ba'aretz. If you planted a stick into the ground, ubrosho believe she was yutvachim kli. Brosho kli. שגבוה טווחים ברוחב ד' טווחים אף על פי שתחתיו רשוס הרבים מכל מקום הכלי הוא רשוס יחיד. ויש אומרים בזמן הזה אין לו רשוס הרבים ואין דווקא דומיה דרגלי במדבר should be at 600,000 bokim bo. And in terms of the Eruv and things of that nature, what's a Reshus Harabim, 600,000 people go on the highway. So there are all sorts of questions that had to do with making an Eruv. Sifkatan Beis. Beis a Reshus Yarad, what's considered a private property, called Davar, Shegavah min ha'aretz asara, Tvachim, as long as you have a height of less than 10 Tvachim, Rochav Arba Tvachim, and the breadth is 4 tvachim al arba tvachim 4 by 4. Okay, so now we have definition of Reshus HaYachid, Reshus HaRabim, and I'm sure we're going to talk about a Carmelit, and we're going to continue. This is all Hilchos Shabbos. I wish everyone a Shabbat Shalom U'Mevorach.